שלום לכולם וברוכים הבאים לסרטון נוסף של Piece of Hebrew. והיום אנחנו הולכים לדבר על סלנג ישראלי באמצעות סרטון שננתח ביחד וננסה להבין מה קורה בו ומה המשמעות של הסלנג. אז יאללה, בוא נתחיל. חלקים מהסרטון שאנחנו הולכים לראות שלחה לי ידידה ואמרה שאתה חייב לעשות על הסרטון הזה משהו. אם אתם רוצים לדעת מה ההבדל בין ידידה וחברה, אז כבר הסברתי על זה בוולוג שהיה לנו ביחד בטיול בגולן, אז תוכלו לראות את זה פה. ובכל אופן, מה שאנחנו הולכים לראות בסרטון, זה חבר'ה שהם לוקחים סלנג בעברית ומדברים אותו באנגלית. הם רוצים להראות איך סלנג בעברית היה נשמע באנגלית, מה שיוצר מצבים מאוד אבסורדיים ומאוד מגוחכים. מה שעובד בעברית לא נשמע טוב כל כך באנגלית. את הסרטון המלא אני אשים לכם כאן בתיבת המידע, שתוכלו לראות את כל הסרטון. אז יאללה, בואו נתחיל לראות וננתח קטעים שאני חושב שיכולים להיות לכם מעניינים. יאללה, בואו נתחיל. וואלה, on the face. I'm eating movies, my brother. אז יש לנו כאן כמה דברים. וואלה, על הפנים, אני אוכל סרטים, אח שלי. וואלה, מילה שמגיעה אלינו מערבית, המטרה שלה זה להראות איזה פליאה מסוימת. זאת אומרת, מספרים לך איזה משהו, אתה אומר, וואלה, זאת אומרת, לא ידעתי, הפתעת אותי כרגע. על הפנים, זה המצב לא טוב. זה קרה לי משהו ממש מבאס, ממש עצוב, והמצב על הפנים. אני אוכל סרטים, או לאכול סרטים. אני מבולבל, אני חושב הרבה על איזה משהו מסוים, אני מתלבט בין דברים מסוימים, אני לא יודע מה להחליט. אני אוכל סרטים, ודבר אחרון, אחי או אח שלי, משהו שהרבה ישראלים משתמשים בו, בעיקר בין חבר'ה צעירים, גם לפעמים למישהו שהם לא מכירים, אז הפנייה יכולה להיות אחי או אח שלי, בין אם זה חבר שלך או בין אם זה מישהו שאתה לא מכיר, עדיין זה יכול להיות אחי או אח שלי. Just like that, my ex, she's crazy in me. She's not closed on herself. She's a tick. לא סגורה על עצמה או מישהו שלא סגור על עצמו, זה הוא לא החליט לגבי משהו מסוים. זאת אומרת, אני יכול לשאול, החלטת מה אתה רוצה לעשות ביום שישי? אני עדיין לא סגור על עצמי. או שאומרים על מישהו שהוא לא סגור על עצמו, זה לפעמים כוונה לבן אדם לא החליטי, או שכרגע בסיטואציה מסוימת הוא לא החליט לגבי דבר מסוים, הוא עדיין לא יודע מה הוא רוצה לעשות, הוא לא סגור על עצמו, היא לא סגורה על עצמה. היא קרצייה או הוא קרצייה, הכוונה כמו קרצייה שנדבקת אליך ולא עוזבת, כוונה למישהו שמנדנד לך, לא עוזב אותך לאיזה משהו מסוים. למשל, חבר יכול להתקשר אליך שוב ושוב, לחזור על אותה שאלה, ואתה יכול להגיד לו, נו די, אל תהיה קרצייה, עדיין לא החלטתי, כוונה, אל תשגע אותי, אל תנדנד לי יותר מדי, עדיין לא החלטתי מה אני רוצה לעשות, אז אל תהיה קרצייה. You look broken bombings. Yes, I'm tired missiles. Nonsense, you know, in the little. שבור פיצוצים. פיצוצים זה מלשון פצצה, משהו שמתפוצץ. אז הכוונה פיצוצים זה להעצים את מה שאתה רוצה להגיד. שבור פיצוצים, הכוונה למישהו שהוא ממש ממש עייף. לא ישנתי כל הלילה, אני שבור פיצוצים. הכוונה, אני יכול להגיד סתם אני שבור, ואז יהיה אומר כזה, אני עייף, אני קצת לא ישנתי טוב, אבל שבור פיצוצים, הכוונה אני ממש עייף או לא מרגיש טוב, זאת אומרת אני לא בטוב, אני לא ערני. כמו פיצוצים, גם המילה טילים או טילים זה כדי להעצים משהו. אז במקרה הזה אומר אני עייף טילים. למשל אפשר להגיד אני רעב טילים או טילים, אפשר גם וגם. זה אומר אני ממש ממש רעב, שוב הטילים או טילים, זה כדי להעצים את מה שאתם רוצים להגיד. ודבר אחרון פה בקטע הזה, בקטנה.
בקטנה זה כמו להגיד על לא דבר או לא נורא או אל תדאג לגבי משהו מסוים. זאת אומרת, הכל בסדר. למשל, אני יכול להגיד למישהו, וואי, ממש תודה רבה שעזרת לי, הוא יגיד, בקטנה. זאת אומרת, הכל בסדר, אל תדאג לגבי זה. או שימוש נוסף שיכול להיות בקטנה, זה קרה למישהו משהו לא טוב, אתה אומר לו, יו, אתה בסדר, הכל בסדר. יכול להגיד לך בקטנה, זאת אומרת, לא נורא, לא קרה שום דבר יותר מדי חמור, בקטנה, הכל בסדר, אל תדאג. Which Canon Supreme? Which a man. Thank you. תותח על, איזה גבר, שני ביטויים שהמשמעות שלהם דומה. תותח על זה מחמאה, להגיד למישהו כל הכבוד, עשית משהו ממש מצוין, ממש אחלה, וגם להגיד למישהו איזה גבר, זאת אומרת, ממש אתה אחלה בן אדם, אתה בן אדם טוב, תודה רבה על מה שעשית, או משהו בסגנון הזה, אז אפשר להגיד איזה תותח או איזה גבר, כמו שאומר לו פה, תותח על, אפילו מעצים את זה עוד יותר. Wow, this is testing levels. Too bad on the time, bro. זה טעים ברמות, חבל על הזמן אח. ברמות זה שוב משהו להעצים, להגזים. אז אני אומר, במקרה הזה אומר, זה טעים ברמות, הכוונה זה ממש טעים. זה מעולה, זה מדהים, זה טעים ברמות. וחבל על הזמן, זה פעם ביטוי שפעם בעבר רצה להביע משהו שלילי, זאת אומרת, חבל על הזמן לעשות משהו, זה מיותר. עם השנים זה השתנה דווקא לביטוי חיובי, למשהו שהוא ממש ממש טוב. הרבה פעמים אנחנו נשמע את זה על אוכל, שאני אשאל, איך המנה שהכנתי, איך הפיצה שהכנתי? חבל על הזמן. חבל על הזמן, זאת אומרת, ממש טעים, ממש טוב. איך הייתה החופשה שלכם ביוון? חבל על הזמן. הייתה חופשה מעולה. ובקיצור, גם אפשר להגיד חבלז. כמו שאתם יודעים, ישראלים נורא אוהבים להשתמש בראשי תיבות, כפי שהראיתי לכם בסרטון הזה, שתוכלו לראות כאן. ישראלים ממש אוהבים להשתמש בראשי תיבות, לכן לפעמים תשמעו במקום חבל על הזמן, איך הייתה הפיצה שהכנתי? חבלז. What, you throwing me stings? Careful that I will not fly on you. I put a line on you. עכשיו יש לנו, כפי שראיתם, סיטואציה בין שני אנשים שרבים, כנראה משהו על הכביש, והם אומרים אחד לשני, תיזהר שאני לא אעוף עליך, אני שם עליך פס. לעוף על משהו, זה יכול להיות גם חיובי וגם שלילי. בפן החיובי, לעוף על משהו, זה אומר משהו שאתם ממש אוהבים, אתם מתים עליו, שזה גם סלנג, למות על משהו זה ממש לאהוב משהו, משהו שממש היה לכם טוב, איך היה? עפתי על זה. זה היה מדהים, זה המשמעות החיובית. לעוף על מישהו במובן השלילי, כפי שיש לנו פה, זאת אומרת זה להתעצבן, זה לריב, זה ללכת מכות, תיזהר שאני לא אעוף עליך, שאני לא אתחיל להתחריב, שאני לא ארביץ לך או משהו כזה. זה המשמעות השלילית שלעוף על מישהו, ואני שם עליך פס, זה אומר, לא אכפת לי ממה שאתה אומר, אני לא מתייחס למה שאמרת, אתה לא מעניין אותי, אתה לא חשוב בעיניי, אני שם עליך פס. Hello, what was closed? What is the schedule? הוא בא ושואל, מה נסגר? מה הלוז? מה נסגר? כוונה, מה קורה? למה אתם רבים? מה הסיבה לכל הבלגן הזה? למה אתם רבים? מה נסגר? זה משהו שאפשר לשאול אותו בכללי על מצבים מסוימים, שלא ברור לך מה הסיבה למה שאתה רואה, מה קורה, אתה יכול לשאול, מה נסגר? והוא שואל, מה הלוז? לוז, אלו הם ראשי תיבות של לוח זמנים, אבל הוא לא שואל כאן מה לוח זמנים, זה גם מה הלוז, איזה סלנג מסוים להגיד מה קורה, למה קורה פה מה שקורה פה, או לפעמים אנחנו יכולים לשמוע מה הלוז, במשמעות של מה עושים, מה התוכניות, מה רוצים לעשות. למשל, חבר'ה מתארגנים ליציאה,
ומישהו יכול לשאול מה הלוז, זאת אומרת, יאללה, מתי זזים, מה קורה, מה הולך. My brother, in the short, I am simply saying that we all need to breathe, relax, and reply with a conscious and sincere thought. בקיצור אני אומר, או בקיצור, או קיצר, או קיצור, זה שרוצים לקצר משהו, להגיד אותו בקצרה, להגיע לשורה התחתונה. בקיצור, קיצור, אחרי שדיברנו את כל הדברים שאמרנו, מה השורה התחתונה של מה שאתה רוצה להגיד. קיצור, קיצר, או שאני מספר איזה סיפור מסוים, נסעתי אתמול לסבתא שלי, אכלנו, דיברנו, קיצור, היה אחלה. זאת אומרת, שורה תחתונה, היה אחלה, היה סבבה, בוא נתקדם הלאה. Wow, brother, you emotion. There is not on you. You play there. Prince you, one of the things. If not D. ואחרי שהם מסיימים את הריב והם משלימים, אז הוא אומר לו, אז הם אומרים את הדברים הבאים. ריגשת, שיחקת אותה, אין עליך, נסיכת, אחד הדברים אם לא אז ריגשת זה מין איזו צורה מסוימת של ביטוי, לרגש, כוונה להוציא משהו מהלב, לגעת בלב של אנשים, ריגשת. שיחקת אותה, זה להגיד למישהו כל הכבוד, עשית אחלה עבודה, שיחקת אותה. מישהו עושה איזו עבודה מסוימת איתך בעבודה, משהו כזה, אתה יכול לבוא ולהגיד לו, שיחקת אותה, כל הכבוד. נסיך אתה, כמו שהיה לנו באיזה גבר, תותח על, נסיך זה מין איזה סלנג כזה גם לתת מחמאה לבן אדם. ודבר אחרון, אתה אחד הדברים אם לא אז זה בא להדגיש לנו משהו מסוים, שאנחנו רוצים להעצים אותו, להראות שהוא היה משהו ממש מיוחד. זה אחד המקומות אם לא אתה אחד האנשים אם לא זאת אומרת, האיש, המקום. זאת אומרת, להגיד, להעצים משהו, להפוך אותו ליותר גדול, ליותר מרשים. זה היה הסרטון שלנו להיום, אני מקווה שאהבתם. אם אהבתם, אני אשמח אם תיתנו לי בלייק, וגם אם תשתפו עם חברים נוספים, ככה זה עוזר לי להגיע לאנשים נוספים, וכמובן זה עוזר לערוץ. אם עדיין לא נרשמתם לערוץ, אני אשמח אם תירשמו. אז נתראה ביום שלישי הבא בסרטון נוסף. ביי!